כיצד נבנו הכפרים הבדואים בנגב, וזה לא שהם נבנו בצורה לא חוקית, הם קיימים כבר עשרות שנים, חלקם מלפני 48 וחלקם לאחר 48 בהוראת המדינה ובצו צבאי, כך שהקיום שלהם הוא קיום שנמצא מזה עשרות שנים על האדמה שלהם, והאי חוקיות זה בעצם בגלל הימנעות המדינה מלהכיר בהם באופן פורמלי. ככה שהכפרים, אין דבר כזה דבר לא חוקי, זה פשוט חוסר רצון יותר נכון של המדינה מלהכיר בכפרים האלה. מדינת ישראל ירשה את החוקים מהמנדט הבריטי ומלפני זה גם כן מהשלטון העות'מאני, וירשה את חוקי המקרקעין מהשלטונות האלה. וכאשר היא ירשה אותם בעצם לא היה רישום מלא של הקרקעות בנגב. אנשים נמנעו מלרשום את הקרקעות שלהם מכל מיני סיבות. דבר ראשון, בגלל שהם היו אז צריכים לשלם מס, או שבעצם רישום היה מביא לכך שהם היו צריכים להתגייס. ואנשים נמנעו מזה, וגם בגלל שיש בעצם מערכת קניין פנימית מסורתית בקהילה הערבית הבדואית שהוקרה גם כן על ידי הבריטים וגם על ידי הטורקים בזמנו. לא היו רשומים מהרבה סיבות, ואני חושבת שהסיבה החשובה ביותר שבעצם המערכת הקניינית הפנימית השבטית המסורתית הייתה מוכרת לשלטונות שהיו אז פה, ולא הייתה מניעה שימשיכו לעשות את הרישום הפנימי הזה. כלומר, בין משפחה בדואית אחת לבין משפחה בדואית אחרת, ידוע מה גבולות החלקה, ידוע למי שייכת האדמה הזאת. בינינו לבין המשפחות אין דבר כזה סכסוכי קרקעות. הסכסוך בעצם קיים בינינו לבין המדינה שהם מסרבת להכיר בבעלות שלנו על הקרקע. ויותר מזה, כאשר הגיעו בעצם יהודים לרכוש קרקעות, הם רכשו קרקעות ממשפחות בדואיות בנגב, ואז הרישום כן הוכר לצורך הרישום של אותו יהודי שקנה את הקרקע. באר שבע נקנתה ממשפחה ערבית בדואית, והמדינה הסכימה לרשום את זה, כך שיש פה בעצם ניגוד או בעצם דו פרצופיות שהמדינה מכירה בבעלות הזאת לצורך רכישה כאשר יהודי רוכש אותה, אבל היא אינה מכירה בבעלות הזאת כאשר בדואי תובע בעלות על הקרקע. כפרים הלא מוכרים יש שני סוגים. יש כפרים היסטוריים שקיימים מלפני 48 ושהם עדיין נמצאים שם ועדיין מתגוררים על האדמות שלהם בצורה היסטורית. יש בתי קברות, יש משטר שלם, בוא נגיד מבנה פיזי וחברתי לכפרים האלה, וגם בכפרים שאשר הוקמו בוא נגיד בשנות ה-50 או בשנות ה-60 בהוראת תו צבאי. הרי השלטון הצבאי היה קיים עד שנה מאוד מאוחרת בנגב, ולמעשה בהוראת הממשל הצבאי הועברו משפחות מהאדמות המקוריות שלהם, מהאדמות שלהם, למקומות אחרות, מתוך צורך לרכז את הבדואים בתוך שטח מצומצם של קרקע, שנקרא סיאז', שבערבית למעשה המשמעות המילולית זה גדר. משפחות שגרו מחוץ לסיאז' הועברו בצו צבאי לתוך הסיאז', מתוך מדיניות ששואפת לרכז מספר גדול של תושבים בדואים על מספר מצומצם של אדמה. אני חושבת שזה מעליב לקרוא למה שהמדינה מציעה פתרונות, כי הדבר היחיד שהמדינה מציעה זה בעצם מעבר אל תוך שבע העיירות שהוקמו בשנות ה-70 ובשנות ה-80 ושסובלות ממצוקות רבות, גם בצפיפות אוכלוסין, גם בתחום הבריאות, גם בתחום החינוך, גם בתחום התשתיות. כלומר, יש בעצם מחסור עצום בתשתיות ובשירותים בעיירות האלה, והמדינה ממשיכה בניסיונות הריכוז וממשיכה באותה מדיניות שהיא הנהיגה כבר בשנות ה-50 גם היום, וזה הדבר היחיד שהיא מציעה לבדואים כפתרון כביכול, מעבר אל תוך העיירות האלה. והבדואים, ובצדק, טוענים ועונים לכך. הם אומרים שכלומר אנחנו רוצים
צורת חיים אחרת, צורת חיים שונה, שהיא לא עירונית בהכרח. אני כבדואי רוצה לגדל צון או לחיות מחקלאות, ואין לי את האפשרות הזאת, אין לי את האפשרות שיש לתושב יהודי בנגב שהוא יכול לחיות במושב או בחווה או בעיר או בקיבוץ. שלל האפשרויות האלה קיימות בפני האזרח, רק אם הוא יהודי, לא אם הוא ערבי. וזה לדעתי מדוע אנחנו כקהילה מתנגדים לפתרון הזה, כי זה פתרון אחד ויחיד, וגם כשאשר מנסים לקדם פתרונות שהם שונים, הרי שזה נעשה ללא שיתוף הקהילה. וזה הפספוס הגדול ביותר, שאי אפשר להנחית תוכניות על ראשם של תושבים. צריך לקחת בחשבון הרבה אלמנטים, צריך לקחת בחשבון מסורת וחברה ומנהגים וצורת חיים שהיא שונה. המיתוס הגדול ביותר שכביכול הכפרים הלא מוכרים נקראים פזורה, מכיוון שהם נפרסים או מפוזרים על שטח גדול. ולטעמי זה המיתוס השקרי הגדול ביותר. אדמות הנגב בעצם הם כ-60% מאדמות המדינה. זה שטח עצום של קרקעות. כיום התושבים מתגוררים על 2.7% מקרקעות הנגב, ואם כל התביעות שלהם יתקבלו או יוכרו, הרי שהם יגיעו ל-4.9% משטח הקרקעות. זה במידה ואם המדינה תכיר באמת בכל הכפרים הלא מוכרים. כך אני חושבת שבקונספציה של המיינסטרים או של האזרח הישראלי יש איזשהו ניסיון לצייר את הבדואי כפולש, כמישהו שמשתלט על קרקעות, כמישהו שלוקח דברים שהם לא שלו, שלא בבעלותו. אבל בעצם מה שאנחנו רואים לאורך השנים כפריסה זה בעצם גידול טבעי של האוכלוסייה בכפרים ההיסטוריים שלהם, ולא השתלטות על קרקעות כפי שהתקשורת או הממסד רוצה שאנחנו נאמין לכך. הבדואים תמיד נתפסו כבעיה על ידי הממשלות לדורותיהן, בעיה דמוגרפית, בעיה ביטחונית בגלל הקרבה לשטחים ולרצועת עזה ולגבולות ירדן ומצרים, ואפילו יש נקודת מבט מאוד קולוניאליסטית שאנחנו רוצים להביא לפיתוח ונאורות לחברה הבדואית ולהוציא אותם בעצם מהמעגל הזה של הפרימיטיביות. אני חושבת שזו בעצם הייתה הגישה לאורך כל השנים, והרעיון הוא בעצם לעשות דה-לגיטימציה לתביעות המוצדקות של קהילה שלמה, כי בסופו של דבר מתנהל מאבק בין המדינה לבין הקהילה על הקרקעות, על הבעלות, על מי הולך בעצם לחיות בפיסת קרקע הזאת. וברגע שאת מעוררת דה-לגיטימציה ומציירת את הצד השני כגורם זר או כאויב, אז מאוד קל גם למוטט את הנרטיב ההיסטורי ואת הסיפור האישי. העובדה שהמדינה אינה משקיעה בקהילה הבדואית זה בעצם המחסום הגדול ביותר. בעצם יש פה קהילה שנמנעים ממנה שירותים בסיסיים ביותר. העובדה שאנשים אינם מסוגלים להשתלב בשוק העבודה ואינם יכולים בעצם לפתח את עצמם, זה גם כן בסופו של יום מהווה גורם לכך שהמדינה צריכה לקבל יותר אחריות. אבל בוא נגיד את זה ככה, הבדואים כבר הרבה מאוד שנים דואגים לעצמם, גם מבחינת התעסוקה וגם מבחינת אורח החיים, ובוא נגיד השלטון העצמאי שמקיימים בתוך היישובים. ואני חושבת שגם נרקמו גם יחסים טובים בין כפרים מסוימים לבין שכניהם. אבל לרוב כן רואים ביישובים האלה כנטל, מכיוון שאין תשתיות, אז התושבים של הכפרים נאלצים לחפש בעצם תשתיות במקום אחר, ואז זה בעצם מעמיס על היישובים שהם כן מוכרים, או על היישובים היהודיים, וזה בעצם שרשרת אחת גדולה או מעגל אחד גדול שגורם לכך שגורמים אחרים צריכים לפזר את העומס הזה ביניהם בכדי שיהיו שירותים לתושבים של הכפרים הלא מוכרים.
רואים את החוסר בתשתיות בהרבה מאוד תחומים בחיים, בכל תחום למעשה. אנחנו רואים את זה בתחבורה ציבורית ובחינוך ובבריאות. כלומר, תמיד יש איזושהי אשמה מצד התקשורת, בוא נגיד את זה, או מצד הממסד, שוב פעם, הקהילה הפרימיטיבית הזאת, אחוזי ילודה מאוד גבוהים, אחוזי תמותת תינוקות מאוד גבוהים, פי ארבע מהחברה היהודית, החינוך, לא מסיימים בגרויות, לא משתלבים בשוק התעסוקה, ובכן, זה חוזר לנקודת ההתחלה. מחזירים אותנו לנקודת ההתחלה, שזה בעצם מחסור בתשתיות. ברגע שלא יהיה לך בית ספר ליד הבית, את לא תלכי ללמוד. אם לא תלך תחבורה ציבורית, את לא תצליחי להגיע למעשה לא למרפאות ולא לבנקים ולא לבתי חולים ולא לאוניברסיטה. אז זה בעצם מעגל שלם שגורם לך להיות תקועה במעגל העוני הזה, ובעצם לא לצאת מהמקום הזה שאת נמצאת בו. אפשר לדבר על כמה דוגמאות, אפשר לדבר על אום אל-חיראן, שזה יישוב למעשה שמורכב מתושבים שהועברו לשם בשנות ה-50 בהוראת צו הצבאי, והיום הם מתבקשים להתפנות לטובת אוכלוסייה יהודית שבכלל לא נמצאת בנגב. כלומר, המדינה, תתארי לעצמך, המדינה מבקשת מבקשת מהתושבים האלה להתפנות לטובת תושבים יהודים שבכלל לא נמצאים במרחב הנגבי. זה משהו לא יכול להתקיים בשום מדינה אחרת בעולם, ואני לא יודעת איך בכלל זה מתאפשר במקום הזה. ואם אנחנו חוזרים על הדברים שאמרנו להם לגבי הפתרונות, אז הנה שוב פעם המדינה באה ואומרת להם, תתפנו לאחד משבעה יישובים שהוקמו בשנות ה-70 וה-80, שזה בעצם היישוב חורה, שגם ככה סובל מצפיפות וגם ככה סובל מחוסר בתשתיות, והמדינה מציעה להם את אותו פתרון שהציע להם מזה שנים, שזה לעבור לחורה במקום להכיר בהם ולספק להם תשתיות כמו שצריך. וזה גם מדגים את המדיניות של הממשלה הזאת. זה לא שיש מחסור בכסף או בתקציבים, יש פה מחסור ברצון. זה הדבר היחיד שזה מוכיח לנו, כי המדינה מוכנה להשקיע בתושב יהודי, אבל אינה מוכנה לבוא ולהשקיע כשמדובר בתושב ערבי. וזה בעצם הנקודה העיקרית לדעתי שמדגימה את המדיניות הממשלתית, וניתן להביא עוד הרבה מאוד דוגמאות אחרות. בביר הדאג' זה סיפור מאוד מעניין. מה שקורה שם בעצם זה יישוב מוכר ושיש לו תוכנית מתאר, ולאחרונה קודמה החלטה לקדם 5 יישובים חדשים, יהודיים כמובן, בנגב, כאשר אחד מהם נופל על שטח השיפוט של היישוב ביר הדאג', שזה מראה גם כן את האבסורד. כלומר, היישוב מוכר, יש לו תוכנית מתאר, שזה השטח שאמור להיות שטח השיפוט של היישוב הזה, והמדינה מחליטה לבוא ולנסות ולקדם שם יישוב יהודי חדש. את מדיניות הריכוז אפשר גם כן לראות במציאות המספרית שמתקיימת בנגב. בעוד שיש 46 כפרים בדואים, 11 מהם הוכרו לאורך השנים, אבל 35 יישובים הם עדיין לא מוכרים. לעומתם יש 112 יישובים כפריים יהודיים בנגב, שהממוצע שלהם הוא הרבה יותר פחות, ממוצע התושבים הוא הרבה יותר קטן מממוצע התושבים בכפרים הבדואים, ובכל זאת את רואה כיצד המשאבים וכיצד התשתיות והכספים מוזרמים ליישובים האלה, בעוד שישנם 35 כפרים לא מוכרים שכן עונים להגדרות של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה לגבי מה זה יישוב, לגבי המספר תושבים שצריך להיות בכל יישוב, לגבי המיקום שלו והניהול העצמי שלו. ובכל זאת ניתן לראות כיצד המדינה מעדיפה פעם אחר פעם לקדם את האינטרסים של יישובים יהודים על פני יישובים ערבים. וניתן לראות את זה גם כן בריכוז התוכניות הממשלתיות שהמדינה מנסה לקדם, שהיא מנסה לקדם עשרות יישובים יהודים בנגב, שהולכים להשפיע לא רק על התושבים הבדואים, זה גם הולך להשפיע על יישובים יהודיים, כי יש לזה השפעות חברתיות,
חברתיות והשפעות כלכליות וחברתיות כמובן. המדינה מתוך שאיפה בעצם לייהד את הנגב או להביא אוכלוסייה יהודית לנגב, מקדמת עוד ועוד יישובים יהודיים תוך הזנחה של היישובים הערביים.